העסקים היום הוא עולם מאוד תחרותי. אתה חייב להגיע ראשון, no matter what. קצת כמו מרוץ מכוניות, גם עולם העסקים הוא עולם שמתאפיין בהמון המון דינמיות, תזוזתיות. כל הזמן צריך להמציא את עצמך מחדש עם כל עיכול וסיבוב. תואר בניהול, תואר כל כך ורסטילי. זה ארגז כלים כל כך ענף. כל קורס בפקולטה לניהול נכנס לתוך החיים המקצועיים שלי בכל יום, בכל דקה, בכל שנייה. מנהלת בעידן החדש חייבת לדעת להגיב מהר, לחשוב דינמי, לא להתמהמה ולזרום עם שינויים. אני למדתי איך אני ממציאה את עצמי מחדש, איך אני חושבת כבר היום על המחר ואיך אני נמצאת שם לפני כולם. קיבלתי ארגז כלים מטורף, מכונית מרוץ לרוץ איתה לחיים.